אני נמצא במוסך של רמי, האחים שרבני, בבעלותו של רמי. המקום מגיע לו ציון 10/10 בביקורת לקוח סמוי. אני הולך לעשות פה כמה דברים. אחד, להתקין אזעקה או צפצפה, שכשאני לוחץ על השלט אני יודע איפה השארתי את האוטו בחניון הגדול. 2, אני מתקין כיסוי להגה. 3, כיסוי למושבים. כמו כן, אני אתקין רמקולים באיכות שדיסקו לא מגיע אליהם. פשוט מחליפים את הרמקולים הקיימים, ואת הקיימים אני שומר אותם למקרה הצורך. אין כמו רמי, תזכרו את זה, אין כמו רמי. הכל אצלו, הכל. כרטיס זיכרון למצלמה, הוא הולך לבדוק אם יש. קניתי מצלמה 360 מעלות, שהיא מותקנת מתחת למראה. קניתי אותה בטן, היה מבצע של 220 שקל, שווה ביותר. אז מה עוד לספר לכם? פשוט תתאמו עם רמי, ואני אתן לכם את הטלפון. תתקשרו אליי ל-050-636-8622 ואתן לכם את הטלפון, תתאמו טוב. להתראות.